אז מה קורה? אני אורי, ילד שאוהב לשחק מלא פורטנייט. יש לי ערוץ קטן בשם אורסק, שבעיקרון עבד על אנימה, אחר כזה. הוא כרגע הופך להיות גם ערוץ בעברית וגם ערוץ פורטנייט. התוכן יהיה רק על פורטנייט ורק שאני אדבר עברית, לא אנגלית ולא שטויות. אני שחקן OG, צ'פטר 1 עונה 2. אני נשמע לכם עייף, באמת השעה קצת מאוחרת, 12:30 בלילה, והקלטתי כבר את הסרטון הזה וזה לא הקליט לי. זה הקליט לי וזה קצת מעצבן, אבל עכשיו זה בטוח מקליט. וזהו. אז אני אורי, אני אעשה, היום לא יהיה פה משהו מיוחד. יהיה לי, אני בונה ומדבר איתכם. אני בעצם בן אדם, ילד, אין לי אינטרנט, כן. היה לי בעיה כנראה. ילד מבת ים. אוהב את החיים, ברוך השם. גם קרוב להשם. לא עכשיו, לא יסקה לי, אבל אוהב, קרוב. אני משחק פורטנייט כי מלחמה כרגע. משעמם במלחמה. בואו, פורטנייט עכשיו חזק, כולם משחקים פורטנייט. פעם ילדים שלא אוהבים פורטנייט משחקים פורטנייט. אבל לא לשקר. אני בעצם אוהב פורטנייט כי באמת משחק כיף. היה לי עונות שפרשתי, היה לי, אני לא אשקר, היה לי מלא עונות. היה לי איזה כל נראה לי צ'פטר 4. וחזרתי בעונה האחרונה של צ'פטר 4. קיצר, זה היה צ'פטר שנו עליי. צ'פטר 3, גם הסוף שלו היה קצת גרוע. פרשתי בו. ואני ערוץ חדש. כאילו לא חדש, אם אתם רוצים לכו תראו עוד שם. כאילו חדש, יש לו קצת סאבים, אבל אני מבקש שתשימו סאב. אני חייב את זה, אני חייב קצת לעלות. כי 100 סאבים זה לא הרבה. בכלל לא, אני רוצה לגדול עם הערוץ ולהיות בן אדם עם הרבה סאבים. אז קיצר, מה שאני מבקש מכם הוא לבוא לערוץ שלי, לתת לו סאב, לתת לו לייק לסרטון. אל תתעצלו. יהיה לנו מאוד תכנים כיפים עם חברים, מאוד מאוד כיף. גם חבר שלי יש לו ערוץ, אני אתן לכם עוד מעט שיהיו עוד כמה סרטונים, קישור של הערוץ שלו. אני באמת היום חמישי. היום אני רוצה להגיד לכם משהו שקרה. גם אני יכול לעשות פיפה אם אתם רוצים, אבל אני לא יכול מהמשתמש הזה. כי אין לי פה, דבר ראשון, אני משחק מאקסבוקס כרגע. אני לא יכול להראות לכם, אני משחק מאקסבוקס. רגע, נסדר את המיקרופון. אני משחק מאקסבוקס, ואין בעיה לקנות פלייסטיישן פיפה 24. זה לא הרבה כסף אבל. ובסוני שלי, הוא לא פה כרגע, יש לו פיפה, יש בו פיפה 24. ואני יכול לעלות עליו תכנים, פוטש, שם שלו, whatever, מה שאתם רוצים. אז תרשמו לי בתגובות. הסרטון אמור להיות ממש קצר, כי אני רק רוצה להגיד שלום, כמו הכותרת של הסרטון שלום. רק אני אומר שלום, בואו לצפות בי, ויהיה תהום כיפי ברמות, נהנה שתינו, כולנו, אם תצפו בי. ואני רוצה לשמח ילדים, כאילו, אני לא ילד. וגם אני אראה לכם את ההגדרות שלי. אם אתם חושבים שאני שחקן סבבה, כאילו, תגידו לי בתגובות. אני חושב שאני שחקן סביר. אני סבבה, מה לא? יש טובים, יותר טובים ממני, ברור שיש. אבל אני סביר בסך הכל.
לא חלקים, אבל גם לא איטיים. עכשיו NPC שבאים מוליך לסרטון כמו בוגה. סבבה. כמו שאתם רואים אני עושה בג'ויסטיק, אז מי שרוצה, אתם שואלים אותי איפה אני עושה ספרינט, איפה שרוקדים אחי. נוח, הכי כיף. ומאשר, אני לא מאשר. במיוחד שזה בדיליי, אני לא מאשר. טוב, אז נתראה בסרטון הבא. יאללה, ביי. אני לא סגרתי את הסרטון. אוקיי.